לפני החיתור. את ראית סרטונים שלי ביוטיוב בטח לפני. אני לא זוכר, נכנס. אני נכנסתי לגוגל וחיפשתי מתקן שיש. אז ראית את הסרטון שלי. לא ראיתי סרטון. סליחה. למה? תדגמני דוגמא. לא, רק את השיש. בקיצור, יהיה יפה. אוקיי? בוא נחתוך. בוא נתחיל ונראה. מה אתה יותר מדי מהנדס? חכי. הוא חייב לבוא לתת את השירות הזה. כן. כי אם לא, כאילו הוא לא רצה להדביק לך. לא רוצה, הוא אמר לי, תכין לי את כל התשתית. ברור. ואני בא רק לחבר. ברור, מה? לא, הוא לא עושה. נו, ברור. כן. טוב, זה חתכנו. יופי. ברוך השם. כן, כמה חיתוכים. מזור. ואת ככה קנית את הקיריים כבר לפני שבועיים, שלוש, ואת תקועה? אני כבר תקועה איתו שבועיים אחרי. וואו, לא יומן.